לפעמים גם התפילה אחד על השני היא החידוש הכי חזק. וזה השיר. שנסיים. אז כפי ששמת לב, השירים עוסקים במערכות יחסים, ביחסים בינינו לבין השם, ביחסים בינינו לבין מי שקרוב, בין בני זוג. ויש לנו בחיים כל מיני סוגים של יחסים שהנושא הזה מאוד מרתק אותי. כל למשל דוגמה, היחס שלי לרוני, יחס נפלא, יש לנו יחסים מדהימים אחד עם השני. הוא חולה, אני צריכה לחשוב עליו. יש לי כל מיני יחסים אחרים, למשל, עם קדוש ברוך הוא לא נפתח את זה, זה מדהים.
עם איציק, יש פה היררכיה מדהימה. וכמובן, יש לי גם יחסים עם כל מיני אומנים, עם רוני, עם רונה, עם מיקה קרני, וגם עם ריטה. היא פה? ריטה? אז אוקיי, אז הגעתי, עכשיו אני כאן, ורציתי להגיד שהבחורה הזו מדהימה. אני הייתי שרה איתה על הבמה אחת, אבל אי אפשר. איציק, אני יודעת שרמי היה כאן. אין בעיה, אני לא הגעתי לזה. אני הגעתי להגיד לכם שאתם מדהימים, כולכם. רוני עברין, תודה רבה לרוני עברין. אתם מקסימים, אתם מקסימים. צופיה אלחייק. איזה מקסים אתה. יאיר, ממש. ריימן. איילת ברויר, נורה, מיכל סלומון, ומי לא, המקסימה מכולם, מוריה מעטוף שילו. תודה רבה לאיפה שהייתה כאן, ביי ביי להתראות. השיר הבא, נכון, נחזור לאווירה קצת שונה. השיר האחרון קוראים לו לשוב לנשום. והוא נכתב בעקבות ניצולת שואה, שהים זה היה המקום הכי המפלט שלה, וכשאני ראיתי את הסדרה לפני שנתיים, אז פשוט היא אמרה משפט שממש תפס אותי, שזה היה, אני כל כך אוהבת את הים, עכשיו בשבילי זה מקום כל כך ארור. והסיבה היא זה בגלל שהנאצים היו לוקחים אותם ונשים אותם בחופים. והמשפט הזה נגע לי ממש ממש חזק. וגם הוא הוליד עוד פיסה בסיטל הזה. לפני שמסיימים, אני באמת רוצה להגיד תודה רבה לרוני עברין. אני חושבת שמדהים, באמת, יחסים מדהים. תודה לך על הכל, על האמונה בי, על הכל איציק, על הכל, על הדרך, מהרגע שאני כאן, פשוט דוחפת אותי, דרך הבסה, על האמא הכי חמה, לגילה, לכל האנשים, כל הצוות של המזמור, כל המורים שהאמינו בי באמת, וידעו שיש לי את ההפרעות האישיות שלי, ולקחו אותי הצידה ועשו לי שיחות. באמת תודה רבה רבה על התענוג הזה איציק, תודה על הזכות הזאת, תודה רבה. תחזירי הביתה. אכלת אותה. צריכה להתקבל בצד. טוב, בסדר. חשבונות אחר כך. התלמידים מחכים לאקורדיון ולא מצאתי. אמא ואבא ואבא. הביאו לי התנדלות. לחזור לראות אותו שוב.